לכולם ותודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי, איזה כיף. אז למי שפה במקרה בפעם הראשונה, אני לרה וזה ערוץ יוטיוב שלי. אני חושבת שהיום אני מצלמת את סוג הסרטונים שאתן הכי אוהבות, וזה הול קניות. עכשיו הסיילים התחילו, אני עושה לכם סטוריז, מי שעוקבת באינסטגרם ודאי יודעת, התחלתי לעשות סטוריז שאני בעצם מודדת בגדים, כל מיני דברים שווים שאני מוצאת, או סתם דברים יפים, שילובים, שאני בעצם מודדת בחנויות וכותבת לכם מחירים והכל, וקודם כל אתם עפות על זה, אז מה זה תודה, זה מה זה כיף לי, כי אני ממש נהנית לעשות את הסרטונים האלה, והאמת שגם היום רציתי ללכת לעשות לכם ככה סיבוב בחנויות, אבל הגשם ממש ממש בלתי נסבל, אז אמרתי לפחות אני אצלם לכם את ההול קניות. אני מקווה שיש מספיק אור, כי כל הגשם הזה באמת לא מכניס לי כמעט אור לחדר. אני הולכת כמובן למדוד הכל, אז באמת חלק ראיתן בסטוריז למי שעוקבת, יש הדברים שגם מדדתי כבר, אבל אני פשוט אראה לכם מה קניתי. בואו נתחיל. אז באמת אדשנים ככה, הפעם יש קצת יותר דברים, אז אני אתחיל מזרה. אז הפריט הראשון זה המכנס בצבע חאקי כזה, גמל, גמל ככה קוראים לו באתר, שיושב ממש מהמם על הגוף, לדעתי עם חגורה דקה של גוצ'י זה יהיה מושלם, או סתם חגורה דקה שיש לכם. המכנס הזה עלה 99 במקום 149, אני לקחתי מידה שמאל, והאמת שבאתר הוא הופיע ב-79, ואז המנהלת אמרה לי שהמחירים באתר התעדכנו לפני, ואז ראיתי שהם החזירו ל-99, אז אני לא יודעת, שווה לבדוק, להציץ, ואני שילמתי עליו 99 בכל אופן. הפריט הבא שקניתי בזרה, זו החולצה המקסימה הזאת. אמנם זה לקיץ, אבל ממש אהבתי את הצבע שלה, הריבועים האלה, שכחתי איך קוראים לזה. בכל אופן, היא מקסימה, אני מאוד אוהבת חולצות שהן גולף, כמו שאפשר לראות. לדעתי זה נותן מראה אלגנטי כזה, ופה באמת השרבולים טיפה נפוחים. וזה נראה מקסים, באמת, עם סקיני שחור אפילו, חגורה, וזה נראה מהמם ולא מתאמץ מדי, אבל עדיין אלגנטי כזה ושיקי. אז רגע, היא עלתה, בוא נראה, 49 במקום 89, באמת מחיר שווה, היה שם עוד כמה צבעים, אז מי שאוהבת את הסגנון לגמרי, אני ממליצה לה לקפוץ ולקחת. האמת שזהו בגזרת זרה. רציתי לקפוץ היום ולראות עוד כמה דברים. אני מחכה עוד שהמחירים ירדו. יש כמה דברים שאהבתי, אבל הם קצת יקרים לי עכשיו, כי אני סטודנטית שאין לה הרבה כסף לבזבז. אז בגלל זה באמת רוב הדברים הם כזה מציאות, אלא אם כן יש משהו שממש לא. נמשיך עם H&M, שבאמת מי שעוקבת אחריי גם באינסטגרם וגם פה בערוץ כבר תקופה, ציינתי כמה פעמים שאני מתה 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 על הסריגים של H&M. אני הרבה פעמים קונה בסוף עונה לתחילת העונה הבאה, אז יש לי פה סריג מאלף בצבע שמנת, סריג גולף טיפה אוברסייז, ובאמת הוא יושב מושלם, אני הולכת לחרוש עליו, הוא מתאים להכל. זה סוג הסריגים הכי אהובים עליי, האוברסייז עם הגולף. זה גם היה במחיר ממש ממש טוב, זה עלה 79 במקום 159, אני לקחתי במידה שמאל, למרות שבדרך כלל אני מדיום בחולצות, אבל בגלל שזה אוברסייז אז ככה צריך למדוד ולראות איזה מידה מתאימה לכם. הדבר הבא שקניתי, האמת זה לא היה במבצע, אבל זה היה במחיר ממש משתלם בלי קשר, זה הג'ינס הזה. האמת שחסר לי, היה לי חסר ג'ינס סקיני שיושב ממש יפה, אני אוהבת גזרה שהיא גבוהה, ורוב הג'ינסים שלי הסקיני הם גזרה כזה של האמצע, אז לקחתי גזרה גבוהה, זה אפור כהה ממש על גבול השחור, והוא יושב מושלם על הגוף.
כמו שאפשר לראות, באמת גזרה גבוהה, טיפה רואים למטה את הרגל, שאני אוהבת את זה. הוא עלה 119, זה המחיר המלא שלו, שזה מחיר ממש שווה לג'ינס, והאמת שאני חושבת שהיה לי ג'ינס ממש בסגנון הזה, גם מ-H&M, יכול להיות שאפילו זה איזה משהו שהם מוציאים כל פעם, וחרשתי לו על החיים איזה שנתיים, והמצב שלו באמת, כאילו הג'ינס יחזיק מעולה יחסית לרמה שחרשתי עליו, וזהו, כבר זרקתי אותו, כי הוא כבר נהיה ממש דק כזה, אז באמת התחדשתי באחד אחר. הדבר הבא זה בייסיק כזו עם ריצ'ראץ' בצווארון, כמו שאפשר לראות. אני ממש ממש אוהבת חולצות בייסיק, לדעתי גם איזושהי בייסיק שמשדרגת, נגיד כמו הריצ'ראץ', זה ישר משדרג את הלוק, אפילו עם סקיני זה כבר נראה הרבה יותר טוב. בלי קשר, אני מתה על בייסיקים, לדעתי זה כאילו less is more, באמת, אני ממש מאמינה בזה. אפילו סתם לזרוק איזשהו ג'קט מעל ואת כבר נראית ממש טוב. אז זה עלה לי, כבר שמתי אותה, אז הורדתי את המחיר, אבל היא עלתה 59 לדעתי במקום 99, אז גם מחיר שווה ויש כל מיני צבעים וגזרות. כבר נחזור ל-H&M, אני אראה לכם רגע פה שריג שיש לי מקסטרו, זה שריג אוברסייז, האמת שזה שריג די פשוט ליום יום, אבל הוא עלה 20 שקלים בחנות אאוטלט של קסטרו, אז כאילו אני לא אקח, אני אקח. הוא לא מיוחד מדי, אבל זה ממש סבבה ליום יום, כאילו יש, אין לי גם שריג שחור האמת, כן, הכל אצלי זה בז' קאמל כאלה, אז הייתי צריכה את זה, אז למה לא, ב-20 שקל. טוב, החולצה הבאה שקניתי, האמת, לא היה לי מה ללבוש ביום הולדת. מי שעוקבת אחריי באינסטגרם ראתה שהעליתי תמונה מהיום הולדת עם החולצה הזו. זו חולצה כזו נוצצת, שבאמת שמתי אותה עם סקיני שחור, כי לא צריך יותר מזה. זו חולצה שעושה את כל ההופעה. שוב, זה גולף, כמו שאתם כבר יודעות, אני מתה על גולף. לדעתי זה ישר נותן מראה אלגנטי כזה, הנצנצים האלה, זה גם קצת כזה ישר נותן את ה... שזה ליציאה, וזה קצת יותר מיוחד. ושמתי אותה עם סקיני שחור, ולדעתי לא צריך להתאמץ יותר מדי, לא רואים כלום, לא חשפתי כלום, ואני עדיין נראית פגז. אז החולצה הזאת עלתה 40 שקל במקום 100 שקל, אז שווה ביותר, קניתי אותה בשביל היום הולדת, ונראה לי שאני הולכת לחרוש עליה, כי יושבת מושלם. החיסרון היחיד שלה, שהיא קצת קצרה, וצריך לשים את זה עם ג'ינס ממש גבוה, כי אני שמתי את זה עם ג'ינס שהוא אמצע כזה, וכשישבתי אז טיפה זה יצא פה בגב מאחורה. חוץ מזה, מושלם, אין מה להגיד. טוב, הפריט הבא הוא אקססורי כזה לחורף. הצבע שלו מושלם, ויש לו גוון בורדו כזה, אבל לא בורדו שהוא מקביל, כאילו הצבע שלו לדעתי יתאים להמון דברים, זה לא צבע שהוא מקביל, זה לא בורדו מקביל, הוא כזה כמו יין, רחום יין כזה, מושלם. עכשיו לגבי המחיר, המחיר שהיה כתוב זה 29 במקום 99 לדעתי, אם אני זוכרת נכון, או 89, משהו כזה. אמרתי יאללה, 30 שקל, מחיר שווה. באתי לקופה ואז היא אומרת לי, מה? יכול להיות שזה 9.90? אני אומרת לה, לא יודעת, כאילו, איך זה עובר בקופה? היא אומרת, כן, זה 9.90. 9.90. תקשיבו, 9.90 זה באמת בלי כסף, אם לא היה כזה תור ארוך מאחוריי, הייתי לוקחת גם לאחותי, אז אני מצטערת מראש אם את רואה את זה, ואת הולכת לכעוס עליי עכשיו שלא לקחתי לך גם, אבל היה תור ענק מאחוריי, ולא היה לי זמן ללכת לחפש, אז אולי אני אקפוץ לשם. שאלתי אותה אם היו עם עוד צעיפים במחיר הזה, והיא אמרה שאין לה מושג, שפשוט צריך להעביר בקופה ולראות איך הם עוברים. אז אם אתם רואות את הצעיף הזה במקרה, אני ממש ממש ממליצה, תראו איזה מושלם הוא. זה כאילו משדרג כל הופעה, אני עכשיו זורקת את הג'קט הבז' שלי מעל, וזה ישר ייראה מושלם מושלם מושלם. אז 9.90 זה לדעתי כאילו המציאה של השבוע. טוב, הדבר הבא זה גם אקססורי, כובע מתוק, תראו, לחורף כזה.
עם הפונפון, אני מתה על זה. הוא עלה 39 במקום 59, גם 59 זה בסדר, 39 זה עוד יותר נחמד. והאמת שזה ממש מוזר, כי היה צבע מאוד דומה לזה, עם גוון טיפה אפרפר, שבאמת כמעט ולא רואים את ההבדל ביניהם. והוא עלה במחיר מלא. אז כאילו לדעתי יקחו במבצע, חבל לשלם סתם. אז זה הכובע, נראה לכם יותר. והפריט האחרון, רגע, זה הפוך. הפריט האחרון זה גם עוד צריג שלצערי לא יכולתי לעמוד בזה, אז קניתי גם אותו. אני יודעת שתגידו שזה מאוד דומה לצריג הקודם, אבל הגוון שלו במציאות הוא טיפה יותר אפרפר, וכבר אמרתי, אני מתה על הסריגים, אין, זה מחלה. ו... הוא נראה ככה, הוא כזה כאילו עם צמות גם, אתם רואות, הגזרה שלו שונה. אז עוד צריג, כבר אין לי מקום לכל הצריגים האלה. הוא עלה 129 במחיר מלא, אז גם סופר שווה ויפה. תקשיבו, באמת הצריגים שלהם מושלמים, כל הארון שלי זה צריגים של H&M. זהו להיום, זה העול שלי מהשבוע האחרון. תגידו לי אם אהבתם את הפריטים, כבר הספקתם ככה להציץ בסיילים, לראות מה יש. אם אתם קונות משהו מהמלצות שלי, תגידו אותי בסטורי, אני ממש ממש אשמח לראות שאתם ככה אוהבות את ההמלצות שלי. וגם מי שצופה באינסטגרם, בסטורי של הבגדים, תגידו לי מה דעתכן. אני כנראה יום ראשון אלך לצלם לכם עוד כמה, אני עשיתי כזה שאלון איזה ירצו לראות, וממש הרוב מכריע רצו ברשקה ומנגו. דווקא ברשקה אני פחות קונה, אז יהיה מעניין ללכת לראות אם אני מוצאת שם דברים, דברים שווים באמת בסיילים. אז כן, זה יהיה כנראה ביום ראשון, אז תעקבו, תירשמו לערוץ, תירשמו לאינסטגרם, כי יום ראשון הולך להיות שם מאוד מאוד מעניין. זהו, מי שלא רשומה לערוץ, תירשמו, תפרגנו לי בבקשה, אני ממש ממש אשמח. וזהו, בואו ננסה להגיע ל-100 לייקים בסרטון הזה. פעם קודמת זה הצליח וזה ממש ממש שימח אותי, ואני ממש אשמח שנגיע עוד פעם ל-100 לייקים, אתם לא יודעות כמה שזה מעלה לי חיוך. זהו, תספרו לי למטה בתגובות איזה בגד הכי אהבתן, אם יש משהו שבא לכם גם לרכוש, ככה עשיתי לכם חשק. וזהו, אנחנו ניפגש בסרטון הבא. בבלוג צמר הבא, לדעתי אני גם אעשה סרטון שאני ככה מסתובבת בחנויות, וזה כנראה יהיה בבלוג צמר האחרון, אבל לא משנה, אני מתחילה לחפור. אני אוהבת אתכם ואני מאחלת לכם סופש מדהים, בלי יותר מדי גשם ורעמים, כי זה פשוט לא כיף, זה מלחיץ אותי כל הרעמים האלה. הגשם עוד מילא, הרעמים קצת פחות. זהו, אני שולחת לכם נשיקות וחיבוקים, וניפגש בסרטון הבא. ביי.